השבוע בסדר חברתי. ישראלים פונים לפרלמנטים בעולם, הכירו בפלסטין. וביום ראשון ב-11 בבוקר היו 363 ישראלים שחתמו על מכתב לפרלמנט הבריטי להכיר בפלסטין. ביקור סולידריות של ישראלים בעיסאוויה. אין לנו בית הספר כמו שצריך, אין לנו גבישים כמו שצריך, אין לנו מרכז קהילתי כמו שצריך. סולקו ונשארו לרקוד בצו בית משפט. כשאנחנו נכנסנו למשרדים, אנחנו ראינו שפשוט לקחו את כל הציוד שלנו, פשוט פינו את הכל למין מחסן קטן בצד, גרמו נזקים כמובן. ממשיכים להיאבק במקדונלדס. הם גורמים לילדים לתזונה מאוד מאוד לא בריאה, ובעצם הם גורמים לילדים לחשוב שצריכה כזו היא צריכה נבונה. אירוע התרמה למען ילדי סוריה והזמנה לכנס מרקס. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. הקיפאון המדיני ותרפוד כל יוזמה מדינית על ידי ממשלת ישראל הובילו מאות ישראלים לפנות לחברי פרלמנטים שונים בעולם כדי שיצביעו בעד ההכרה ובעד קריאה לממשלתם להכיר רשמית במדינת פלסטין. 360 חתימות נאספו ונשלחו לפרלמנט הבריטי, 550 חתימות נאספו בקריאה לפרלמנט של ספרד, 660 לפרלמנטים של דנמרק ושל אירלנד. המספר הולך וגדל מיום ליום, ובקרוב יהיו מדינות נוספות. בכנס של ארגוני השלום שהתקיים לאחרונה בנווה שלום, וחת אל סלם, שמענו את דוקטור אלון ליאל, מי שהיה שגריר ישראל ומנכ"ל משרד החוץ, מתבטא בנושא. לפני כשבועיים נוצרה הזדמנות. הייתי באוקספורד, שמעתי שהפרלמנט הבריטי עומד להצביע על הכרה בפלסטין. היה שם איזשהו לורד מהליברל דמוקרטים. אמרתי לו שלדעתי ההצבעה הזאת היא קריטית, משום שהיא תחליט אם ההתחלה השוודית תהפוך לאיזשהו גל, או שזה יעצר שם. אני מקבל ממנו אימייל שאומר, תשמע, הליברל דמוקרטים החליטו על הכרה בפלסטין להצביע בעד, אבל אנחנו לא בטוחים שזה יעבור, ראש הממשלה נגד, השמרנים נגד, מכתב שלכם יוכל מאוד לעזור. היינו צריכים להגיש את המכתב ביום ראשון ב-11 בבוקר, זה שבת רוב הזמן, וביום ראשון ב-11 בבוקר היו 363 ישראלים שחתמו על מכתב לפרלמנט הבריטי להכיר בפלסטין. קודם כל הבריטים היו עמומים. אני לא יכול לתאר לכם איזה אפקט היה למכתב הזה. בדיון עצמו, 5 שעות דיון, מספר חברי פרלמנט הקריאו את המכתב הזה. מישהו פה זוכר מה הייתה התוצאה? 274 נגד 12. מה שאנחנו מתכוונים לעשות, ואני יודע שיש פה אנשים שחתמו על המכתב, זה כל פרלמנט שידון בזה בחודשים הקרובים, והגל צריך להיות בחודשים הקרובים, יקבל מאיתנו מכתב. להצטרפות באמצעות חתימה על המכתב לפרלמנטים, בקרו באתר עצומה, בדף שכותרתו תומכים בקריאת פרלמנטים להכרה במדינה פלסטינית. בעיסאוויה שבירושלים המזרחית נערך בשבוע שעבר סיור סולידריות של סטודנטים ופעילים ירושלמים עם תושבי השכונה. הפעילים מחו נגד מדיניות האנישה הקולקטיבית של עיריית ירושלים כלפי תושבי ירושלים המזרחית, במיוחד בשבועות האחרונים. חסימת צירי תנועה ראשיים, מתן כנסות ושימוש תדיר בנשק לפיזור הפגנות כגון בואש על התושבים ועל מבנים ללא הבחנה. יש לי ילד 3 חודשים, הם זורקים על הבית. למה זורקים? נוכחות המשטרה בשכונה גוררת התנגדות וזריקת אבנים מצד התושבים מפני שהיא נתפסת כחדירה אלימה של הרשויות לאותם אזורים הסובלים מהזנחה מוחלטת מצד גורמי הממסד. העיסאוויה מוזנחת לא מהיום, מזמן תדקולק. אין לנו בית הספר כמו שצריך, אין לנו גבישים כמו שצריך, אין לנו מרכז קהילתי כמו שצריך. יש קיבוח גדול מהעירייה לתושבי עיסאוויה. החל משנת 2000 שוקדת עיריית ירושלים על תוכנית מתאר מקומית בשם ירושלים 2000. תוכנית זו מונעת את פיתוחה של מזרח העיר, וזאת למרות שהתוכנית לא אושרה מעולם. עשו מהלך של תכנון שהיה אמור להגיע על פי חוק התכנון והבנייה לשלב של התנגדויות, ובעצם הם הקפיאו את זה בשלב הזה.
ומה שקורה זה שמוסדות התכנון מתייחסים אליה כאילו שהיא בתוקף, אז מאשרים ולא מאשרים מתוקף התוכנית. זה אומר שכל שכונה שרצתה קצת להסתדר וקצת להתרווח נשארת מוגבלת ולא יכולה להתרווח, והמקרה הקיצוני זה עיסאוויה. החסימות עכשיו זה כאילו הקש שהוסיפו על הגמל אחרי כל הצרות האחרות. תסתכלו, אנחנו בואו נמצאים בין עיסאוויה לגמל סלטית, שם גן עדן בבוגן הנם. זה לא כל כך נעים לראות גן סגור. כך זה בשיר, אבל זו המציאות אותה חוו בבית הספר למחול הקבוצה ביפו. מנהל המתנס ביפו ממנו הם סוחרים את המקום, החליט לסלק אותם לאלתר, לאחר 13 שנות פעילות במקום. רוקדים בצו בית משפט, בכתבה הבאה. מי לא חלם פעם ללמוד לרקוד עם טובי הרקדנים בארץ? את החלום הזה מקשים בית הספר למחול הקבוצה ביפו. עשרות תלמידים מגיעים מדי יום ליפו, אל המתנס הערבי-יהודי, שם בית הספר סוחר אולמות למחול. עד שבוקר אחד הגיעה הודעה לפינוי מיידי. ביום ראשון אני קיבלתי מכתב מעורך הדין של חברת מוסדות, שהיא חברה שמפעילה העירייה, שבה אנחנו מתבקשים לפנות את המקום לאלתר. שגם תבינו שהיו קורסים, זאת אומרת יש קורסים, יש שיעורים שרצים. באותו יום, לקראת שעות אחר הצהריים, הגיעה לכאן מנהלת התחזוקה של המקום, הגיעה למשרד, אני הייתי לבד, והוא פשוט התחיל בפעולה של פינוי החלפת המנעולים. עכשיו תביני, זה היה בסביבות שעה 4, כשבשעה 6:30, יש כאן קורס סמסטריאלי, מוקדים כבר 3 חודשים. את הקורס עצמו אנחנו פשוט הצלחנו ככה מעכשיו לעכשיו לקיים מקום חלופי שאנחנו סוחרים. המרכז הקהילתי הערבי-יהודי שמזכיר את שטחול הקבוצה ביפו, מנוהל על ידי אברהים אבו שינדי מאז הקמתו ב-1993. הבעיה המרכזית שלנו היא קודם כל עם הדרך והצורה הכוחנית שבה הוא החליט לפעול. וצריך לזכור שמדובר פה בדמות ציבורית, בעובד עירייה, שנוהג במתנס הזה כבשלו. לאחר החלפת המנעולים, פנתה הקבוצה ביפו לבית המשפט, והשיגה צו מניעה זמני, המחייב את המתנס לאפשר לבית הספר להמשיך ולפעול בו. כשאנחנו נכנסנו למשרדים, אנחנו ראינו שפשוט לקחו את כל הציוד שלנו, פשוט פינו את הכל למין מחסן קטן בצד, גרמו נזקים כמובן תוך כדי. כעת אנחנו כן פועלים מכאן, ומחכים שהנושא יתבהר. רצינו לקבל את התגובה של אברהים, מדוע בעצם דרשתם מבית הספר להתפנות? כרגע לא מגיב על זה, כי העניין נמצא כרגע בהליך משפטי, ואין תגובה כרגע. יש אפשרות לקבל את זה בכתב? לא. אברהים מנהל את המתנס כבר 21 שנה, מאז שהמתנס הזה בעצם הוקם. רוב התגובות שקיבלנו מפקידים הבכירים בעירייה זה שהם יבדקו את הנושא, ניסיון שלנו להיפגש פנים אל פנים מול הגורמים האלה נהנו בשלילה. העירייה כרגע לא השמיעה את קולה לבעד או לנגד. יכול להיות שהם תומכים בהתנהגות כזאת של עובד שלהם. חברת מוסדות חינוך המפעילה את המתנסים בתל אביב, מגבה את פעילותו של מנהל המתנס וטוענת כי הפינוי נעשה מכיוון שאין חוזה חתום בין בית הספר למתנס. למעשה כבר הגענו להסכמה ולחוזה כתוב שמוסכם על שני הצדדים בינינו לבינו לפני שנה, חוזה ל3 שנים. החוזה הזה תקוע כבר מעל שנה אצל היועץ המשפטי של חברת מוסדות, אבל זה לא הפריע למר אבו שינדי להתנהל איתנו מאז על פי החוזה, לרבות שכר הדירה שהעלה לנו. מחברת מוסדות חינוך נמסר כי מר אברהים אבו שינדי פועל בהתאם להנחיות העירייה. יחד עם זאת, בימים אלו, מתקיימים מגעים בין הצדדים בניסיון להגיע לפשרה. הייתכן כי העירייה נתנה הנחיה להחליף מנעולים ולפנות בית ספר למחול רגע לפני תחילת שנת הלימודים? לשאלה זו, העירייה סירבה להגיב, ובחרה רק לציין כי מנהל אגף קהילה נוער וספורט, האחראי למתנסים בעיר, הציע לקיים פגישה בין הצדדים על מנת להגיע לפשרה לשביעות רצון כל המעורבים ולאפשר את המשך פעילות המחול במרכז הערבי-יהודי. אנחנו נלחמים פה על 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 החיים שלנו כאן, על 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 הזכות להמשיך אחרי 13 שנה לרקוד פה וללמד פה, ואנחנו מקווים שזה יקרה. 16 באוקטובר הוא יום המזון העולמי של האום, אבל שלא במקרה, הוא גם יום המחאה הבינלאומי נגד רשת מקדונלדס בשל פגיעתה בבעלי חיים, בחברה ובסביבה. גם בישראל יצאו להפגין. בכל שנה, כאשר האום מציין את יום המזון העולמי,
יוצאים פעילי זכויות בעלי חיים וארגונים סביבתיים שונים למחאה נגד רשת המזון המהיר הגדולה בעולם. ואם תשאלו אותם, זה בכלל היום הבינלאומי נגד מקדונלדס. אז מה בעצם יש להם נגד מקדונלדס? האירוע הזה הוא אירוע בינלאומי שמתקיים בעולם כבר למעלה מ-25 שנה. זה לא אנחנו יצרנו אותו, בישראל הוא מתקיים כבר משהו כמו עשור. כשלמעשה הסמל הזה של מקדונלדס, האם הזאת שאנחנו רואים בכל המקומות בעולם, כמעט בכל עיר, סמל של ההשתלטות ההרסנית, הקפיטליסטית, שבה הכל נמחק אל מול הכסף. זה לא רק בעלי החיים, מיליוני בעלי החיים שנשחטים מדי יום בשביל התאגיד הזה, יש גם ניצול של בני אדם בתאגיד הזה. אם זה חקלאים במדינות עולם שלישי שלוקחים מהם אדמות בשביל לגדל את בעלי החיים, לגדל מזון לבעלי החיים, אם זה ניצול של העובדים עצמם ברחבי העולם בסניפים, וכמובן ניצול שלנו בתור חברה, הם מפרסמים לנו אוכל לא בריא, הם מקדמים אכילה לא בריאה, הם מקדמים בעצם מחלות, הם מפרסמים לילדים, הם גורמים לילדים לתזונה מאוד מאוד לא בריאה, ובעצם הם גורמים לילדים לחשוב שצריכה כזו היא צריכה נבונה. מה שאני מחזיק מהיד זה בעצם המבורגר בתוך שי לילדים. ככה מקדונלדס מוכרת המבורגר לילדים, ככה היא משכנעת את ההורים ואת הילדים שזה מה שהם צריכים לאכול. אבל בעצם היה לזה פעם חיים, זה הפרצוף שלו, ככה הוא נראה. מקדונלדס זה סמל לכל כך הרבה צורות של דיכוי, לדיכוי בעלי חיים שהם רוצחים בכמויות שם, לדיכוי בני אדם שעובדים שם, שנפגעים על ידי המערכת הכלכלית שאותה מקדונלדס עוזרים לתחזק, כאילו זה חלק מהכל. מקדונלדס הוא חלק מהכל. זוהי כאמור השנה העשירית במצוין היום הבינלאומי נגד מקדונלדס בישראל, ובסניף התל אביבי נערכו לבור. אנו בזמן השיא של ארוחת הצהריים, ובמקום נמצאים יותר שוטרים מלקוחות. עלה לכם הרבה? זה האוכל שלכם, הצרכות האלה! זה האוכל, זה המחיר של מה שאת אוכלת! מרבית עוברי האורח אינם מתייחסים למחאה. רק השוואה אחת מצליחה להוציא אותם מאדישותם. הוא נכון, מי שיבוא ויוריד את הרטיות ויראה באמת מה קורה היום במשק המתועס, הם לא רואים אור יום, הם בתוך הצואה והשתן שלהם, בתוך כלובים, מובלים ברכבות מוות אל השחיטה, באוניות שנוסעות מאוסטרליה וניו זילנד לישראל על מנת להישחט כאן רק בגלל השחיטה היהודית הכשרה. מבחינתי זה כמעט אותו דבר, 6 מיליון כל 20 דקות בעצם מייצג ועושה את ההקבלה אכן לשואת היהודים, כי העניין מאוד מאוד דומה, רק שכאן דובר על 6 מיליון על פני 4-5 שנים, וכאן מדובר על 6 מיליון כל 20 דקות, וכנראה זה יגדל לצערנו, ועל זה אנחנו נלחמים. ולנושא אחר, החורף כבר כאן ומאיים על 1.5 מיליון ילדים סורים במחנות הפליטים. מזה כ3.5 שנים משתוללת בסוריה מלחמת אזרחים עקובה מדם, תחת מטריית האדישות של העולם. קרוב ל-200,000 הרוגים ו3 מיליון פליטים מחוץ לסוריה, 1.5 מיליון מהם נערים וילדים. ילדי סוריה איבדו את בתיהם, את הוריהם, את האפשרות ללמוד, ובעצם את עתידם. אצלנו בישראל לא כולם אדישים. הוועד לסיוע הומניטרי לעם הסורי, התארגנות משותפת של יהודים וערבים, יקיים אירוע התרמה ב-30 בחודש בתל אביב. בין הדוברים, אורי אבנרי, רונית מטלון ועודה בשרת. יופיעו רות דולורס וייס, יואל בן שמחון ועוד. התרומות מיועדות לילדים הפליטים. ונסיים עם הזמנה לכנס מרקס, שהתקיים זו הפעם השמינית. הכנס יוקדש השנה להתבוננות מרקסיסטית על החברה, הכלכלה, הפוליטיקה, הסביבה והתרבות בישראל ובפלסטין. השתתפות בכנס היא הזדמנות לשמוע, להעמיק ולקיים דיון עם דוברים מעניינים, כגון דני פילק, אבישי ארליך, תמר גוז'נסקי, איסה מחול ואחרים. שבת בבוקר, 22 בחודש, בגדה השמאלית בתל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.